שלום לכולם. כולנו רוצים לשלוט בעצמנו טוב יותר, להיות הגרסה הטובה ביותר של עצמנו, אבל איך באמת עושים את זה? אז היום בואו ננסה משהו קצת אחר. במקום לדבר על מאבקים רוחניים גדולים, בואו נתייחס לנפש שלנו כמו חדר מכונות. כן? ממש ככה. עבודה הנדסית מדויקת. אנחנו הולכים לפרק את המנגנון הפנימי שלנו כדי להבין איך הוא עובד, ואיך אפשר צעד אחר צעד לכוונן אותו. אוקיי, אז בואו נודה על האמת. למה זה כל כך קשה להשתנות? הרי כולנו מכירים את זה, נכון? את ההבטחות האלה לעצמנו. ממחר דיאטה, אני מפסיק לחוס על שטויות. הפעם אני באמת מסיים את הפרויקט הזה. ובסוף, כלום. אותו סיפור, שוב ושוב. אז בדיוק על הפער הזה, הפער המתסכל הזה בין מי שאנחנו רוצים להיות לבין מי שאנחנו בפועל, על זה נדבר. וננסה לתת לזה כלים טכניים. כדי להבין את הבעיה, בואו נחשוב על שני כוחות יסוד, שני כתבים שמושכים אותנו. מצד אחד יש לנו את הכעס. תחשבו עליו כמו אש. אנרגיה מתפרצת, חמה, עולה למעלה, שורפת הכל בדרך. ומצד שני, יש לנו את העצלות, היא בדיוק ההפך. היא כמו אדמה, אפר, כבדה, מושכת למטה, לא רוצה לזוז. שני אויבים שונים לגמרי, מה שאומר שהם דורשים שתי טקטיקות לחימה שונות לגמרי. אז מה התוכנית? קודם כל נבין את המאבק הפנימי הזה. אחר כך נפגוש שני מאסטרים עם שתי גישות שונות לגמרי. משם ניצול לכלים פרקטיים, איך מכבים את אש הכעס ואיך מזיזים את אדמת העצלות. ובסוף, הכי חשוב, נדבר על איך הופכים את כל זה לאימון יומיום, למשהו שבאמת עובד בחיים. אוקיי, אז יש לנו שני מנטורים במסע הזה. הראשון הוא הרמב"ם. תחשבו עליו כמו רופא או פיזיותרפיסט לנפש. התפקיד שלו זה לתקן משהו שהתעקם, להחזיר את המערכת לאיזון. השני הוא בעל מסילת ישרים. הוא יותר מאמן כושר אישי. הוא לא מתקן, הוא דוחף. התפקיד שלו זה פשוט לגרום לנו לזוז, להתניע את המנוע כשנתקענו. וזה קריטי להבין את ההבדל, הם לא מטפלים באותה בעיה. הרמב"ם, הרופא, מטפל בבעיה של עיוות. יש תכונת אופי שהתעקמה, יצאה מפרופורציה, כמו כעסנות למשל. לעומתו, בעל המסילת ישרים, המאמן, מטפל בבעיה של חוסר תנועה. אין פה עיוות, יש פשוט שיתוק. המערכת תקועה. אלה שני סוגים שונים לגמרי של תקלות. אז איך הרמב"ם מאשר משהו עקום? פה נכנסת לתמונה השיטה הגאונית שלו, שיטת המקל העקום. הוא אומר ככה: תחשבו על תכונת אופי רעה כמו כעסנות, כמו מקל עץ שהתעקם עם הזמן. מה עושים כדי ליישר אותו? זה לא מספיק להפסיק לכופף אותו. כדי ליישר אותו צריך לעשות משהו אקטיבי. לחופף אותו חזק, בכוונה, לצד השני. רק אחרי שנחזיק אותו ככה קצת ואז נשחרר, הוא יקפוץ חזרה למרכז, למצב הישר. זה בדיוק מה שאנחנו רואים פה. זה נשמע קצת קיצוני, נכון, אבל זה כל הרעיון. המטרה היא להגיע לאמצע, לשביל הזהב. אבל הדרך לאמצע היא דרך קיצוניות זמנית ומבוקרת. זה ממש כמו פיזיותרפיה. אם מישהו כעסן, הרמב"ם יגיד לו, במשך תקופה, תתאמן בלהיות אדיש לגמרי. לא כדי שישאר אדיש, אלא כדי שבסוף הוא ינחת במקום המאוזן. טוב, עכשיו בואו נעבור למאמן שלנו, למסילת ישרים. וכאן יש עיקרון שהוא פשוט מהפכני, והוא הולך לגמרי נגד כל מה שאנחנו רגילים לחשוב. הוא אומר דבר כזה: הפעולה החיצונית יוצרת את הרגש הפנימי. לא לחכות למוטיבציה כדי לפעול, אלא לפעול כדי לייצר את המוטיבציה. הפעולה קודמת לרגש, היא המנוע שלו. הדימוי הכי טוב לזה הוא גלגלי שיניים. תחשבו על הגוף שלנו כגלגל שיניים ענק וכבד. והנפש, הרגשות, המוטיבציה, הם גלגל שיניים קטן ועדין שמחובר אליו. עכשיו, מה הטעות של כולנו? אנחנו יושבים ומחכים שהגלגל הקטן והעדין, הרגש, יתחיל להסתובב מעצמו, ובתקווה יסובב את הגלגל הגדול. אבל זה לא עובד ככה. הסוד הוא להפעיל כוח על הגלגל הגדול, פשוט להזיז את הגוף. וברגע שהגלגל הגדול זז, הוא מכריח את הגלגל הקטן להסתובב איתו. הגוף מושך את הנפש. זה כלל ברזל. אוקיי, אז יש לנו שתי שיטות. שיטת התיקון של הרמב"ם, ושיטת ההתנאה של המסילת ישרים. בואו נראה איך זה עובד בשטח. נתחיל עם הבעיה הראשונה, יסוד האש, הכעס. וכאן, לפני הכל, חייבים להבחן נכון את הבעיה. ופה יש הבחנה שהיא פשוט משנה את כל כללי המשחק. כי אנחנו חושבים שאנחנו כועסים בגלל משהו שקרה. אבל זה לא מדויק. המקור של הכעס הוא כמעט אף פעם לא האירוע החיצוני, הוא הגאווה הפנימית. זה הכל. זו התחושה הזאת, העמוקה והלא מודעת, שהעולם אמור לעבוד לפי התסריט שלי. במילים אחרות, כעס זה פשוט האגו שלנו שנעלב כשהמציאות לא מצייתת לו. זה הכל. ולכן,
איזו שיטה נצטרך פה? ברור שאת שיטת הרמב"ם. אם הבעיה היא מקל הגאווה שיתקם, התיקון יהיה לכופף אותו בכוח לצד השני, לצד של השתיקה, של הענווה, של לוותר. אז מה הכלי הפרקטי? איך מכופפים את המקל הזה בזמן אמת? התשובה היא כלי פשוט, אבל קשה מאוד לביצוע. 60 שניות. 60 שניות של שתיקה מוחלטת. כי אש הכעס ניזונה מחמצן, והחמצן שלה זה המילים שלנו, התגובות שלנו. אם ברגע שהכעס מתחיל לעלות, פשוט סותמים את הפה. לא עונים, לא מגיבים כלום למשך דקה אחת, פשוט חונקים את האש הזאת כשהיא עוד קטנה. טוב, דיברנו על אש. עכשיו בואו נדבר על אדמה, על הבעיה ההפוכה לגמרי, העצלות. אם בכעס היינו צריכים ללחוץ על הברקס, כאן אנחנו צריכים למצוא את ושת הגז, ולהבין איך ללחוץ עליה כשאין לנו כוח בכלל. הבעיה עם עצלות היא פיזיקה פשוטה. חוק האינרציה. גוף במנוחה רוצה להישאר במנוחה. זה הכל. הגוף שלנו פשוט מעדיף לא לזוז. אז לחכות שפתאום מתחשק לנו לקום ולעשות משהו? זה כמו לחכות שאבן תתחיל לטפס על הר מעצמה. זה לא יקרה. פה אנחנו חייבים את השיטה של המסילת ישרים, שיטת ההתנעה. אז מה עושים? שוכחים ממוטיבציה. שוכחים משכנוע עצמי. הכלי היחיד שעובד נגד עצלות הוא פעולה פיזית, גולמית ומיידית. עלתה בראש המחשבה, צריך לעשות כביסה? לא לחשוב על זה, פשוט לקום. התנועה הפיזית הזאת, רק הקימה מהספה, היא מה ששובר את האינרציה. זה הכל. ויש לזה כלי טכני, סוג של נשק סודי נגד חיינות, וקוראים לו כלל 2 הדקות. זה כל כך פשוט שזה גאוני. כל המטרה שלו היא לנצח את ההתנגדות של הרגע הראשון, כי זה הרגע הכי קשה. אז איך זה עובד? פשוט מאוד. לא חושבים על לשטוף את כל הכלים. המחשבה הזאת משקטת. במקום זה אומרים, אני שוטף כלים בדיוק 2 דקות. שמים טיימר ומתחילים. המטרה היא לא לסיים את העבודה. המטרה היא רק להתחיל אותה ל2 דקות. מה שקורה כמעט תמיד זה שאחרי 2 דקות ההתנגדות נשברת, נוצר מומנטום, והרבה יותר קל פשוט להמשיך. אוקיי, אז לקראת סיום חשוב להדגיש משהו. כל הכלים האלה, 60 שניות השתיקה, 2 דקות הפעולה, זה לא קסם. זה חדר כושר. זו תוכנית אימונים. ההתמדה בתרגילים הקטנים והיומיומיים האלה היא מה שבסופו של דבר משנה את האופי שלנו באמת. הדימוי הכי טוב זה באמת שריר. אי אפשר לבנות שריר באימון אחד, נכון? זה דורש עבודה עקבית, אימונים קטנים שחוזרים על עצמם. אותו דבר בדיוק עם תכונות האופי. כל מאמץ קטן, כל חזרה, בונה את השריר הזה עוד קצת. זה לא אירוע דרמטי אחד, זו סדרה של המון פעולות קטנות. תחשבו על זה ככה, בכל פעם שאנחנו בוחרים לשתוק כשהאש עולה, בכל פעם שאנחנו קמים מהספה כשלא בא לנו, אנחנו בעצם מניחים עוד לבנה בבניין האופי שלנו. זה לא איזה שינוי פתאומי, זה תהליך בנייה, לבנה אחרי לבנה. כל פעולה כזאת מחזקת את המבנה, וזו אולי הנקודה הכי חשובה מכל מה שדיברנו. אנחנו רגילים לחשוב שהרגשות שלנו מכתיבים את החיים שלנו, שאם לא בא לי, אז אפשר לעשות. אבל האמת היא הפוכה. הפעולות שלנו, הפעולות הקטנות שאנחנו חוזרים עליהן יום-יום, הן אלה שבסופו של דבר מפסלות את הרגשות שלנו, ולא להפך. אנחנו יוצרים את הרגשות שלנו דרך המעשים שלנו. אז כדי לסיים, השאלה היא לא איך אני יכול להרגיש יותר מוטיבציה, אלא שאלה הרבה יותר פשוטה. מהי הפעולה, הקטנה, ממש קטנה, שאפשר לעשות עכשיו? איזו שתיקה קטנה או איזו תנועה של 2 דקות יכולה להתחיל את האימון הזה, ממש ברגע זה, כדי לחנך את הלב שלנו לעתיד. תודה רבה.